שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סיקור של ריווי מייקר. והיום אנחנו עומדים לדבר על נושא שלהרבה מכם יש לא מעט דעות עליו. מי האחד שחזק יותר מבין גוקו וסייטמה? עכשיו, לוויכוח הזה יש הרבה היסטוריה וטיעונים. אני אדאג לכתוב את שני הצדדים במידה שבה ולהביע את דעתי בסוף הסרטון. אז כדאי לכם לצפות עד הסוף. ואגב, כבר ציינתי שהדעה שלי ממש יוצאת דופן בוויכוח הזה. ראשית, בואו נדבר על גוקו. הדמות הזאת היא ללא ספק חזקה, מתחשב במה שהיא עברה. מלהיות אחד החלשים ביותר, לאחד החזקים ביותר. ולא רק באנימה הזאת, אלא גם ביחס לשאר האנימות. הרבה אנשים שצפו באנימה חושבים שהוא האחד החזק יותר מבין השניים, וזה לא ללא סיבה. ועכשיו בואו נדבר על סייטמה, וכאן מתחילה הבעייתיות. רק לפני כן אני מזכירה לכם ללחוץ על הלייק. אתם מבינים, אנחנו לא ראינו את סייטמה נלחם ברצינות אפילו פעם אחת במהלך כל הסדרה. למה? כי זאת סדרת קומדיה שנועדה לגרום לנו לצחוק על כמות הכוח שיש לסייטמה בידיים ועל האירוניה בכך שאף אחד לא שרד אגרוף אחד שלו. אבל זה לא כל כך נכון. יש פעם אחת יחידה ראינו את סייטמה נלחם ברצינות, אבל הוא נלחם ממש את כולו, מה שאומר שיש לנו תשובה. תבינו, אם אתם מסתכלים על הסטטיסטיקות, התשובה ממש נויה במחלוקת. כי ראינו את גוקו נלחם בכל כך הרבה סיטואציות שהן מעבר למסוכנות, אלא ממש רצחניות. ועדיין הוא נשאר בחיים. לעומת זאת, עדיין לא ראינו את סייטמה מציל את החיים שלו, אבל כל מה שהיה נדרש לו בשביל להגיע לרמה שהוא נמצא בה כרגע, זה 3 שנים של אימונים בסיסיים. ללא עזרה חיצונית או תוספות כוח על טביעות. אז שוב, קשה לדעת במדויק. ובכללי, גם אם היינו מעמידים אותם זה מול זה בקרב ידיים חשופות על המוות, זה כנראה היה לוקח שנים עד שמישהו מהם ימות, בהתחשב בכך שהגוף של שניהם חזק מעבר לכל בחינה אפשרית. אז בואו ניקח את הנקודה האחרונה שנשאר לנו לדבר עליה, וזה כמובן הפעם שבה סייטמה נלחם ברצינות. היריב חזק שסייטמה נלחם נגדו בכל הכוח, תעשו לייק, היה הזבוב! מה שאומר שבגלל שאין לנו דרך לדעת מי מבין שניהם היה חזק, התשובה היחידה שנשארה לנו היא לקחת את האחד שחזק יותר משניהם ביחד, והוא, בדיוק מה שציינתי כבר, הזבוב. אני עשיתי את שלי.